שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והיום יש לנו סקירה על שואב רובוטי שוטף ולוהט במיוחד מבית אקווקס, העונה לשם דיבוט T20 אומני. השואב הרובוטי השוטף דיבוט T20 אומני הושק רק לפני מספר חודשים ובמהירות מסחררת הפך לאחד השואבים הרובוטיים השוטפים הכי מבוקשים שיש היום בשוק. והאמת, יש לו את כל הסיבות להיות כל כך מבוקש ולוהט. ונתחיל מעוצמת השאיבה, בין החזקות ביותר שיש בשוק היום, 6000 פסקל, מה שמאפשר לו לשאוב בקלות ובמהירות כל סוג של פסולת מהרצפה. גם הרולר שבתחתית הרובוט עשוי סיליקון, מה שעוזר ומונע מהשיער להתלפף במברשת, וזה כבר שינוי מאוד מבורך שעשו החבר'ה באקווקס. היתרון השני היא איכות השטיפה של הדיבוט T20 אומני, וכאן המקום לספר לכם שלא סתם אמרתי לכם שהוא לוהט. ל-T20 מבית אקווקס יש זוג רפידות המקרצפות את הרצפה ולמעשה שוטפות כל אזור ואזור בבית בנפרד. אחרי כל אזור של ה-T20 שוטף, הוא חוזר לעמדה לשטוף את זוג הרפידות עם מים חמים. השטיפה עם המים החמים היא תכונה שלאט לאט אנחנו רואים אותה יותר ויותר בשואבים רובוטיים, והצגתי לכם אותה כאן לראשונה בערוץ בסקירה של ה-U1 T200. פתאום שמתי לב שכולם כנראה הבינו ששטיפה עם מים חמים מסירה מהר יותר וגם יותר בקלות את הלכלוך הנדבק לרפידות בזמן השטיפה. אז חברים, לא רק שכל אזור בבית שלכם נשטף בנפרד ואחריו הרובוט שוטף את הרפידות, הוא גם שוטף אותן במים חמים. מאפשר להם לספוג מים טוב יותר כי הרפידות עשויות מחומר שסופג טוב נוזלים, ואז הוא יוצא לשטוף את האזור הבא בבית. מה שנותן לכם בסוף תוצאה של בית נקי שעבר שטיפה איכותית ויסודית. ואם כבר הזכרתי את סוף השטיפה, אז ה-T20 גם מייבש בסיום את הרפידות עם אוויר חם, כדי שלא יצטברו בקטריות וריחות לא נעימים. היתרון השלישי גם הוא קשור לרפידות, וסוף סוף יש לנו רובוט מבית אקווקס שיודע להרים את הרפידות לגובה של 90 מילימטרים. זה מאפשר לו למשל לשטוף את החדר ובאותה פעולה לעלות על השטיח ולשאוב אותו, מבלי להרטיב אותו. בנוסף תוכלו לשלוח את הרובוט לשטוף אזור מסוים בבית, בלי שישאר לכם פס של מים לאורך כל המסלול. מדהים, מתבקש, ואני שמח לראות את זה סוף סוף גם באקווקס. היתרון הרביעי והמעולה הוא יכולת הניווט של ה-T20 שמשתמש בניווט לייזר מסוג LDS, אשר מאפשר לו לדעת בקלות ובמהירות באיזה אזור הוא נמצא בבית, איך הכי מהר וכדאי לנקות אותו, והכי חשוב, איך לא להיתקע בכל מיני חפצים ופריטים נמוכים. ואת זה אגב הוא עושה מדהים. גם אם יש לכם כלב בבית שפספס בטעות, גם אם יש ילדים קטנים שאוהבים לזרוק צעצועים בכל מקום, או גרביים מתחת למיטה, ה-T20 יודע לזהות ולהימנע מכל זה ולהמשיך בעבודה ללא הפרעות. היתרון החמישי שמעולה לכל העצלנים מבינינו, היא אופציית הריקון האוטומטי. בכל פעם שה-T20 חוזר לעמדת השירות שלו, הוא ירוקן את כל הפסולת שאסף בבית אל תוך שקית פנימית בעמדה. השקית היא בנפח 3 ליטרים, ומניסיון שלי עם שואבים קודמים, בנפח כזה אתם חופשיים כ3 חודשים מריקון פסולת. אחרי 3 חודשים, פשוט שימו שקית חדשה, או רוקנו את הישנה ותחזירו למקום. מה שיותר כלכלי ונוח לכם. היתרון השישי היא העוזרת הקולית המובנית בשואב הרובוטי. חברים, אתם לא זקוקים לשום אביזר נוסף בבית, וזה פיצ'ר מעולה שהחברים באקווקס שילבו בכל השואבים החדשים שלהם. פשוט תגידו לשואב, אוקיי איקו,
ולאחר שהוא יגיב לכם, תאמרו לו את הפקודה שאתם רוצים שהוא יבצע, כמו למשל clean the kitchen או go back to the station, בלי אפליקציה ובלי שום אביזר נוסף בבית. פשוט מדהים, ואם זה היה בעברית זה בכלל היה מטורף. טוב, אז עכשיו אנחנו נראה איך העוזרת הקולית של השואב הרובוטי השוטף אקובקס T20 עובדת בעצם. אז סתם שתדעו, אפשר להגיד כל פקודה קולית שרוצים באנגלית לשואב, והוא פשוט שומע ומבצע אותה. כדי שתדעו את כל הפעולות שאפשר לעשות, אז הן מופיעות לכם כאן באפליקציה. כמובן שאת הפקודות לא צריך להשתמש באפליקציה כדי לומר את הפקודות, אבל הן כתובות לכם כאן שתדעו מה אפשר לומר. אז יש עשרות פקודות לכל מיני תפעולים ושימושים עם השואב הרובוטי. אוקיי, אז פה יש לכם את כל הפקודות. ובואו נעשה סתם דוגמה של בדיקה. בואו נשאל את הרובוט כמה סוללה יש לו. אוקיי, איקו. How much power is left? Current battery level is 99%. אוקיי, אז הוא אמר לנו כרגע שאחוז הסוללה שלו הוא 99%. אוקיי, איקו. I'm here. What level is the suction yet? Vacuum power is set to quiet mode. שאלתי אותו כרגע לאיזו עוצמה השאיבה מוגדרת, והוא אמר שהיא מוגדרת על עוצמה שקטה. עכשיו בואו ננסה להפעיל אותו שיצא מהעמדה למשל. אז... אוקיי, איקו. I'm here. Exit base station. Exit from the station. Please keep the floor unobstructed. וכרגע ביקשתי ממנו לצאת מהעמדה, והוא פשוט יצא מהעמדה. לא אמרתי לו לנקות, אמרתי לו רק לצאת מהעמדה. עכשיו נגיד לו לחזור לעמדה. אוקיי, איקו. I'm here. Back to the station. Okay, back to station. אז בקיצור, העוזרת הקולית הזאת זה שימוש מעולה, זה מובנה לכם כבר בשואב הרובוטי. אתם יכולים להשתמש בזה לכל מטרה, כל סוג של ניקיון. אני יכול להגיד לו עכשיו למשל ללכת לנקות המטבח, ללכת לשטוף את הסלון, להגביר את עוצמת השאיבה, להנמיך את עוצמת השאיבה, להגביר את הווליום שלו, להנמיך, לשחק בעצם עם כל אפשרות שאני רק רוצה בכל האפשרויות שיש כאן. יש כאן המון אפשרויות. עכשיו למשל נגיד לו לרוקן את מיכל הפסולת הפנימי. ונסיים עם זה. Start charging. אוקיי, איקו. I'm here. Start auto emptying. היתרון השביעי של האקובקס T20 אומני היא היכולת שטיפה החדשנית שלו המאפשרת שטיפה צמוד לפאנלים של הקיר, כדי שלא יישאר לכם הפס המעצבן הזה שלא עבר שטיפה. ה-T20 יודע להצמיד את מטליות השטיפה אל הפאנלים ולשטוף גם צמוד לקיר. היתרון השמיני שבו נסיים היא האפליקציה בעברית, שמאוד נוחה ומובנת לשימוש ואפשר לעשות בה פשוט המון שילובים של עבודות ניקיון בבית. לוחות זמנים, עוצמת שאיבה שונה לכל חדר, שטיפה יסודית ועמוקה או אחת כזו מהירה ופחות דקדקנית, זמן ייבוש בעמדה, פיצול ואיחוד של חדרים ואפילו שיתוף עם עוד בני משפחה. כמובן שבנוסף להכל יש עדכוני תוכנה, מדריכים והכל פשוט זמין ונגיש עבורכם. ציינתי 8 יתרונות בולטים של השואב הזה, אך כמובן שיש לו עוד יתרונות, כמו זוג מברשות צד, מיכלי מים גדולים, שטח ניקוי של עד 300 מטר מרובע, מפות תלת מימד של הבית, מעבר מכשולים של עד 2 סנטימטרים, מפה נפרדת לכל קומה בבית, גבולות וירטואליים, הגברת עוצמת שאיבה אוטומטית על השטיח, סנסורים המונים נפילה מגובה, וגם עיצוב מדהים. אבל את 8 היתרונות העיקריים שציינתי בהתחלה היה חשוב לי להדגיש, כי לדעתי הם באמת האקס פקטור והיתרון האמיתי של השואב הזה על פני כל האחרים.
לדיבוט T20 אומני יש כמובן גם את עמדת השירות שלו, שבה הוא מטעין את עצמו, מרוקן את הפסולת אל השקית שהזכרתי קודם, ולמעלה יש לנו כפתור אחד בלבד המאפשר פעולות בסיסיות לשואב, כמו צא מהעמדה, חזור לעמדה, שטוף את הבית וכדומה. עוד בחלק העליון יש לנו מכסה ותחתיו ממוקמים שתי מכלי מים גדולים בנפח 4 ליטרים. במיכל השקוף אנו ממלאים מים עם חומר שטיפה, ואת המיכל השמאלי אנו מרוקנים אחרי שהוא מתמלא במים מלוכלכים מהשטיפה של הבית ומניקוי הרפידות. כמו שהזכרתי קודם, העמדה הזו גם שוטפת את הרפידות עם מים חמים, ויש לכם אפילו מברשת שתעזור לכם לנקות את העמדה מדי פעם, כי לכלוך עלול להצטבר שם למטה. ולצערי הפספוס הכי קריטי הוא בדיוק הנקודה הזו, הניקוי של העמדה. החלק התחתון של העמדה לא מתפרק החוצה לניקוי, וצריכים להתכופף כדי לנקות. חבל, זה מאוד מפתיע ומאוד מתבקש משואב רובוטי בשנת 2023, בטח אחרי שכל המתחרים כבר מאפשרים עמדה שאפשר לשלוף ולשטוף תחת הברז. במהלך העבודה והצילומים עם ה-T20 אצלי בבית, הוא יצר מפה של הבית ואחריה ניקה, שאב, שטף, הלך, חזר, הטעין את עצמו וגם ייבש את הרפידות ורוקן את הפסולת מספר רב של פעמים כדי שידע בוודאות שהוא עשה הכל כמו שצריך. כל מה שאני עשיתי חוץ מלצלם אותו היה לרוקן את מיכל המים המלוכלכים מדי פעם ולמלא את מיכל המים הנקיים. לסיכום חברים, מדובר בשואב רובוטי מעולה עם נתונים יוצאים מן הכלל ומחיר שפשוט הופך אותו לבחירה כל כך נכונה היום. כל זה מגיע עם השירות והאחריות של היבואן אלקטרוגל שמספק לכם 2 אחריות יבואן רשמי, מענה ותמיכה לכל שאלה, והם גם סיפקו לי את השואב הזה לסקירה. אז תודה רבה ליבואן כמובן, ותודה רבה לכם שצפיתם בעוד סקירה שלי. זו ההזדמנות כמובן להזכיר לכם שאם אהבתם את הסרטון, ואני מאוד מקווה שאהבתם, תפרגנו בלייק לסרטון ותירשמו לערוץ היוטיוב שלי. אל תשכחו להפעיל את הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סקירה חדשה שיוצאת בערוץ. בתקופה הקרובה, כמו שאמרתי לכם בסרטונים הקודמים, יהיו המון סקירות חדשות שפשוט חבל שתפספסו, אז לייק, רישום לערוץ ופעמון, לא לשכוח. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני מלא על המוצר יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם. יאללה ביי.